אהלן, מה המצב? מטופן? מה קורה? על מה מדברים? איזה כיף. קיץ, אמנה. אז מה, למה כדאי להגיע לסניביץ'? כי אין יעדים כאלה, אני הגעתי משנתיים בפלמה, אין יעדים כאלה, אחי. אין דבר כזה. אני... מדברים איתי על הטופ שמטו, אין דבר כזה. זה היעד הכי טוב שיש, מלונות ברמה הכי גבוהה שיש, אז אתה יכול לשלם. גם את הרמת מלונאות הכי גבוהה שיש, זאת אומרת, לקום בבוקר בכיף, שינקו לך את החדר. יעזור. ובערב, אני לא צוחק, להתפוצץ, וזה לא רק בערב, בערב, בצהריים, אחר הצהריים ואחר הערב, כאילו אין דבר כזה. אני לא צוחק. באמת, לא, אני חד משמעית... אין דבר כזה לצעירים, אני עוד פעם, אני אומר לך, אני עבדתי בפלמה, אין דבר כזה מלון טוב לצעירים בלבד, סלש סיבות לפנים, זה לא יכול להיות, זה לא קיים, זה בדרך כלל או זה או זה, או זה או זה. אני חד משמעית, את אחי הקטן אשלח רק לסניביץ'. זה לא בגלל שעבדתי שם, שוב עבדתי בעוד יעדים, יצא לי לבקר כמעט בכולם. סניביץ' זה נטו פן, אין פה שאלה. סניביץ', נטו פן, סניביץ', זה מיתוג ברמה הכי גבוהה, זה שלנו, זה... כל הלקוחות, זה 90% מהאנשים בסניביץ' זה נטו פן. זה לא קשור, זה שלנו, כל המיתוג שלנו, הכל שלנו, אין פה מה, זה אמיתי. יש לך צוות שמתחיל מ-10 נציגים, ועוד נציגי שירות, ודי-ג'יים, ומנהלים, ומסעדה, והכל נטו פן. ואילן, נטו פן. כולם עכשיו מכירים את נטו פן, אה? כולם מכירים. כל האנשים, המוניות. 10 שנים שם. בעלי עסקים, בעלי מלונות, מכבדים אותנו ברמה הגבוהה, אנחנו דואגים לכבדתם. מה עם הווילה של נטופן? הסיבה הכי טובה בכל היעדים בפאר, אני מתחייב, מבטיח, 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 מבטיח. שלישי רגעתון, שישי טראנס, זה לא אני. חשבת. חבר'ה חורף, באתי עם סוודר, אל תורידו לי הבגדים, עכשיו אל תשגעו אותי. מה, כשחשבתי על זה, חשבתי על אילן. יש לי פה גם כאילו, התסריט זה אילן. אמיתי. אחרי שישנתי מלא איזה 45 דקות בלילה, לא באמת. אחרי שישנתי 45 דקות בלילה, קמתי בשעה 5:30 ללכת להביא את הילדים מהשדה. חזרנו, הסברנו להם קצת על היעד, מה עושים, איך עושים, לאן כדאי, מה לא כדאי. תמיד, לא צוחק, סיימת לך או לים או לבריכה, נחת עד הצהריים שמתחיל היום שלך, כי כל הזמן יש לך מה לעשות. זה לא שאתה, אין לך שם זמן מת, אתה טס לשבוע, אתה תעשה 24 כפול 7, זה הזמן, זה השעות שיש, אמיתי, אין לך. אין לך זמן לאכול, שאלה זה בזבוז, אמיתי אתה אוכל פעם ביום, יש שם מסעדות הכי טובות שיש, אוכל הכי טעים באמת הכי טעים שיש, אבל אתה לא רוצה לאכול, כי יש לך כל כך הרבה דברים לעשות, אז זה לא בשביל משהו אחר, היום אני אקום בבוקר, אני אלך לעשות חמם, אני אסיים בחמם, אני אלך למסיבת צהריים, אחזור למסעדת ערב, ואז אלך עוד פעם למסיבה, ויום למחרת, אני אעשה אותו קצת יותר רגוע, אני אלך בבוקר לפארק מים, ובערב אני אלך, לא יודע, אני אעשה פיינבול עם חברים, ואצא לסיבוב ברים, פשוט מתאים לכל קהל יעד. אתה יותר רגוע, יש לך מה לעשות, אתה בא לך להתפוצץ, יש לך מה לעשות. חטוא, סיימתי, תורך. לא, נראה לי סיכמת את זה. טוב, עוד שאלה. עוד אספרסו, בשביל האווירה. רגע. חטוא, רצינו לי משהו שאנחנו מחכים לי ככה עם... חוויות מטורפות, 24/7 של טירוף, עבודה, הנאות, קבוצות מטורפות, דברים לא צריכים. בלגן, לא, ברצינות, כל אחד רוצה להגיע, איכשהו יוצא מצב שאתה מקבל חבר אחד בשבוע אחר כך, ושבוע אחר כך אתה רואה כבר עוד חבר שלו, ושבועיים אחר כך אתה רואה כבר עוד חבר שלו, אז אתה פתאום מודד עצמך להיות, נהיה נציג של חבורה, מה, את רצינית? לפני שבוע הלכתי לשבת בבית קפה עם חבר שלי שהיו אצלי בסניביץ' שנה שעברה, והיה הכי כיף בארץ, כי אתה מתחבר אליהם, זה נהיה כמו אח גדול. מסיבות, הבנו שיש בלאגן בסניביץ', מה יש לעשות חוץ ממסיבות? טוב, בגדול סניביץ' זה רצועת חוף מטורפת, טייל של 6 קילומטר של רק דוכנים. זה לחזור עם 4 מזוודות הביתה. נעליים. לא, זה לחזור עם 4 מזוודות הביתה, אתה הולך לזה. בחיי, החולצה הזאת מסימי דיוטי מהקניון בבולגריה, הכל פשוט זול פיצוצים, אתה הולך... מי שמגיע לסנדוויץ' לא צריך להגיע מזה, זה פארק עצום, יש לך שם באמת, יכול להעביר שם חצי יום, 200 סוגים של מגלצ'ות, אבל כיף, כי הם עושים אווירה קצת לפארק, והם יש אלכוהול שהם מוכרים, ומוזיקה תמיד ברקע. אוכל. זה לא רגיל, עוד פעם, כל היעד הזה בכללי, הכל סובב סביב השמחה, סביב האנרגיה, החבר'ה הצעירים, 18-22, זאת אומרת, תמיד יש את האווירה הזאת, תמיד, לא משנה כמה אנחנו מנסים לדבר עכשיו על פארק מים, או על קניות שיש מלא לעשות, או על כל דבר שאפשר לעשות, באמת יש מלא.
זה לא מעניין. עוד פארק מים, פיינטבול, חמם. ספורט ימי אקסטרים, יש לך אופנועי ים, צריך לפעב, פלייבורד, איזה מטורף, אבוב, בננה, כל האפשרויות בעצם, כל אחד במה שמתאים לו. טיולי נגמשים מטורפים, שזה רכב מטורף. אחי, אנחנו נדבר 45 דקות עכשיו, כל הטרקים, אנחנו נשאיר ונדבר על האטרקציות בסנדוויץ'. אני אסביר את זה עוד פעם, ואתה יכול לקצר, או להשתמש בזה בסוף. אין דרך להסביר את היעד, לא קיים, אתה לא יכול. אתה לא יכול, אתה צריך להגיע, לראות, לחוות, ואז אנחנו נוכל לדבר. כל מי שמצטרף אליי, יהיה גדול. מצטרף אליי, יהיה גדול.